נוזיר דף ס"ב. אנחנו למדנו בעמוד הקודם שבפרשת ערכים כתוב בני ישראל. בני ישראל מעריכים ואין העובדי כוכבים מעריכים. אז שאלנו, יכול שהם גם לא יהיו נערכים. אם מישהו אומר על גוי ערכו עליי זה גם כן לא יתפוס. תלמוד לא לומר איש. כתוב איש או אישה כי אפליב נדר ברכך נפשות להשם. אז אנחנו אומרים, גם האיש הזה בא לרבות שגם הגויים הם בכלל הערכים. אז הגמרא עכשיו שואלת, איש כי יפלי נדר ברכך בערכים. למה, למה צריכים בערכים ריבוי של הגויים? מכדי, היית קש ערכים לנדרים. אנחנו מקישים את פרשת ערכים לפרשת נדרים. דאמר קרא איש כי יפלי נדר בערכך. ואנחנו יודעים באותן יגה בנדרים איש. מה התלמוד לומר? איש. על הפסוק שכתוב איש, איש מבית ישראל ומן בישראל, אשר יקריב קרבנו לכל נדריהם ולכל נדבותם. אז המה אמר האומר שזה בא לרבות את העובדי כוכבים, שהם נודרים נדרים ונדבות כישראל. אז כבר ריבינו את הגוי לפרשת, לפרשת נדרים. נדרים ונדבות. והוא עדין לארחין. אז איש כי יפלי בארחין, למה לי? אלא עונה הגמרא, אלא היי איש מבאי אלי להטויה מופלא סמוך לאיש. היינו ילד, שהוא עוד לא בן 13 שנים ויום אחד, הוא עוד קטן, אבל הוא סמוך לאיש. הוא כבר בן 12 שנים ויום אחד, והוא מופלא, הוא מבין מה שהוא נודר. אז גם הוא הנדר שלו חל מן התורה. הניחא למאן דאמר מופלא סמוך לאיש דאורייתא, זה המקום. אלא למאן דאמר שזה רק דין דרבנן, איש כי אפלי למה לי. עונה הגמרא, הוא יגיד להטויה מופלא סמוך לאיש דגוי. יצא פה דבר פלא, שלפי המאן דאמר שמופלא יהודי סמוך לאיש, מדאורייתא זה לא נדר, רק מדרבנן, אצל גוי זה יהיה נדו מן התורה. והראש מסביר לזה הסבר ואומר, כי כיוון ש... הישראל הוא יבוא לכלל בל יחל דברו, כשהוא יהיה גדול, אז לא מרבים אותו, כל עוד שהוא לא הגיע לדין של גדול, בכלל בל יחל דברו. אבל גוי שבכלל לא יגיע לבל יחל דבר, דברו אף פעם. אלא מה? ריבינו אותו שהוא בכלל נדרים ונדבות, אז מאיש נרבה, שאפילו שהוא סמוך לאיש, גם הוא בכלל נדרים ונדבות. אומרת הגמרא, אני חלמנדה אמר שדורש ככה. בני ישראל נערכים, ואין העובדי כוכבים נערכים. אי אפשר להגיד על גוי, ערכו עליי. יכול לא יהיו מעריכים, תמוד לא מעריש. שגוי יכול להעריך, יכול להגיד ערך פלוני עליי. אז שפיר ריבין הוא לא רק הגוי, אלא גם מופלא סמוך לאיש, לא רק איש. אלא למאן דמר שהדרשה היא בני ישראל מעריכים ואין העקום מעריכים. אז למה כן מרבים את העקום לגבי נערכין? יכול לא יהיו נערכין, תמוד לומר איש. זה אתה לא צריך לרבות איש, מופלא סמוך לאיש. הרי אפילו תינוק בן חודש בר הוא כבר יש לו ערך. אז שוב פעם חוזרת השאלה, כי אפי למה לי? אמר אבה דברה בלהטויה עקום גדול. וזה בא בעצם למעט, שמה? דאף אגב דגדול אם הוא, אם לא אינו יודע להפלות, אם הוא לא מבין מה שהוא נודר, אצל גוי, זה לא, זה שום דבר. עכשיו הגמרא שואלת אלא כי אפלי דכתב החמון לגבי נזירות למה לי? מי כדי היית כש נזירות לנדרים? אז כי אפלי למה לי? עונה הגמרא להטוי ידיים שאינן מוכיחות. דוגמה לידיים שאינן מוכיחות, אז המפרש כאן מביא, כגון שהוא אמר אהה, אה, או בנדרים, כגון דאמר מודרני ממך. קומש מלון שזה ידיים, דאיתמר ידיים שאין מוכיחות <זאת> אביי אמר אבי אני ידיים, רובע אמר לא אבי אני ידיים, אומרת אמרה בסדר לאביי ניחא שזה המקור שאבי אני ידיים, אלא לרובע שאמר לא אבי אני ידיים, מהי כלא מימר, מה עושים עם יפלי, אלא כי יפלי מבוא אליה לדרשה של רבי טרפון, לטניה רבי יהודה אומר משום רבי טרפון, אין אחד מהם נזיר, מה הכוונה? אם שני אנשים עמדו וראו מרחוק איזה קרי, והוא אמר אני נזיר שיש בקרי הזה מהכור. הם באים לגשת לשם, להתחיל למדוד, ואי אפשר למדוד, נעלם הכור. אומר רבי טרפון, רבי ידע אומר בשם רבי טרפון, הוא לא נזיב. ולא רק אם אי אפשר למדוד, אלא גם אם נמדוד ונמצא, כי דבריו גם כן הוא לא יהיה נזיר. למה? כי בשעה שהוא נדר, זה לא היה ברור שהוא נזיר. היו צריכים ללכת למדוד. אז אם כן... זה לא היה מופלא בשעת הנדר, אין כאן נזירות. טוב, אני חלק רב טרפון אלא רבנן שחולקים אל עליו, מהי כלמימר. אלא אלה מבעילא אלה לקלתניא. היתר נדרים, הרעיון הזה של להתיר נדרים פורחים באוויר, ואין להם על מה שיסמוכו. רבי אליעזר אומר, יש להם על מה שיסמוכו, שנאמר, איש כי אפלי, כי אפלי, שתי פעמים, פעם אחת בנזירות, פעם אחת בנדרים. מה זה בא ללמד? אחד, הפלאה לאיסור. זאת אומרת, שכשאין בנדר חרטה אסור לבטל אותו, ואחד, הפלאה להיתר. שכשיש בו חרטה אז הוא לא כזה מופלא, הוא לא ברור, ואז מתירים אותו. וזה הסמך להיתר נדרים. אומרת המשנה חומר בעבדים מבין נשים, שהוא מפר נדרי אשתו ואינו מפר נדרי עבדו. הוא רק יכול למחות בו, אבל לא להפר לו את הנדר, מה נפקא מינה? הפר לאשתו, הפר עולמית, גמרנו. אבל הפר לעבדו? יצא לחירות, אילו העבד יום אחד יצא לחירות, משלים נזירותו. זאת אומרת, הוא נהיה נזיר. הכול לא יכול להיות נזיר על חשבון הרב, וברגע שהוא יצא לחירות, משלים את נזירותו. תונו רבונו. למה רבו כופו לנזירות, היינו הוא כופה אותו לא להיות נזיר, אבל לא לנדרים ולערכים. כרגע הגמרא מבינה שהמסר של הברייתא, שאם העבד נודר נדר או ערך, זה חל. מה ישנה גבי נזיר דאמר החמון אלה אסור איסר על נפשו ואתה דורש במי שנפשו קנויה לו יצה עבד שאין נפשו קנויה לו לכן האדון יכול למחות בזה יחי אפילו גבי נדרים נמי אמר רב שיש אסור במעסקינה כגון שהיה אשכול של הנביא מונח לפניו ורק את זה הוא נודר אז גבי נדרים ד, דחי מצר בהי לא מצר בהכיני זה לא כזה עינוי נפש וזה לא נזק לרע לא מצי כפלה, אבל גבי נזירות דחימיצר בכולו. הוא מצי כפלה. הוא לא רוצה שיהיה לו עבד מעונה, זה על חשבון הרב. עומד תמר רמבי וגבי נזרים, גבי נדרים, מלא עסקינן דליקה אלא הי אשכול, האם לא יכול להיות מקרה שיש לך פה לפנינו רק את האשכול הזה? דאי לא אחי לי חליש. אז זה, אז, אז, אז זה על חשבון הרב, אז הרב מקפיד. אלא אמר רובה. כגון שהיה חרצן מונח לפניו, גבי נדרים בהיו דמיצר. אז לא מצי כפלי, גבי נזיר דאי צרנם בברכין, מצי כפלי, אז גם פה הגמרא שואלת, ולגבי נדרים מלא דלק אלא. האי חרצן, די לא אכילי חליש, לא יכול להיות כזה מקרה, אלא אמר אביי, פירוש חדש. אביך החופך וגורס למעלה אביים, ופה גורס רוד. פירוש חדש בברייתא. אין כוונת הברייתא, למה הרבו כופו לנזירות, אבל לא לנדרים בלחין, היינו שהוא לא יכול לקוף אותו, אלא הנדר יחול, אלא בדיוק ההפך. למה רבו צריך לכפותו לנזירות? זאת אומרת שבנזירות, הנזירות חלה. ורק אם האדון כופה ומוחה, זה לא, הוא לא יבצע. ואין צריך לכפותו לנדרים, ואינו צריך לכפותו לשבועה, וברור שהנדר והשבועה של העבד לא יחולו מה איתה אמר? דאמר קרא בשבועה להרע או להיטיב. אז אנחנו דורשים, מה הטבה רשות? אף הרעה רשות. יצא להרע לאחרים, היינו כשהעבד, הוא נשבע איזה שבועה שזה חשבון האדון. שאין הרשות בידו, ונדרים הוקשו לשבועות. אומרת המשנה, עבר מכנגד פניו. העבד ברח. רב מאיר אומר לא ישתה, ורב יוסי אומר ישתה. כרגע הרגע הגמרא מבינה שהרעיון הוא, שכיוון שהעבד ברח, אז האדון התייאש. וכיוון שהאדון התייאש, אז הוא כבר מופקר, הוא יצא לחירות. ולכן רב מאיר אומר לא ישתה, כי הנזירות שלו חלה. אז להם בדי שמואל קומיפלי גדה, אמר שמואל המפקיר עבדו יצא לחירות ואין צריך גד שחרור. אז רב מאיר איתלי די שמואל ולכן הנדל שלו חל כי כבר אין לו אדון. רב יוסי לעומת זה לי די שמואל ועדיין יש לו אדון. עוד הגמרא לא, דקולה על מיתלי ודה שמואל. ופה מדובר שהוא ברח והרב לא התייאש בכלל, מה פתאום? אלא מאן דאמר אשתה סבר סוף סוף מהדר הדר, ועד תגבי. דשתך מרכך דלא לקחוש. שהוא שם. רב יוסי אומר אשתה יין. כי אדון רוצה שהעבד שלו לא יוכחש, גם עכשיו הוא מקפיד על הנזירות שלו. לעומת זה רב מאיר ולמען דאמר לו אישתא סבר, להבל יצערי רבה שיחול עליו הנזירות, כי איך ידע להתר גם בהיות סיבה שהוא רוצה לחזור לאדון שלו. לכן אומר רב מאיר לא ישתה. עד כאן דף ס"ב.